שלום, קוראים לי אמיר מקריית ביאליק. יש לנו כלבה בת שנה וחצי. החלטנו לקחת מהלב בגיל חצי שנה כי הכלבה החליטה שהיא עושה מה שהיא רוצה. קיבלנו תוצאות מדהימות, בחרנו את רמי. אני ממליץ מאוד, אין הגבלה של שיעורים, יש תמיד מענה טלפוני, שירות VIP, מומלץ מאוד. יש לנו כלבה כיום מחונכת, יכולה לחיות בבית בזכות האילוף שלו. אנחנו מאוד מבסוטים. ממליץ בחום, רמי לוי.